קוליטיס קיבית הינה מחלה דלקתית כרונית של המעי הגס. אבחון וטיפול מוקדם יכולים למנוע החמרה הדרגתית, עלולה להתבטא בסיבוכים ובקשיים תפקודיים שונים, שמשמעותם פגיעה באיכות החיים. על תסמיני המחלה ודרכי אבחונה בסרטון הבא. אולצרטיב קוליטיס או קוליטיס קיבית היא מחלה דלקתית כרונית המערבת את המעי הגס בלבד. זו מחלה שכשמסתכלים באמצעי ההדמיה, רואים רירית עם עיבוד של הווסקולריות של כלי הדם, רירית פריחה, מדממת לעתים והיא מקויבת. המחלה, בניגוד למחלת קרון שיכולה לערב את כל מערכת העיכול, מערבת את המעי הגס בלבד, כמו שאמרתי, והיא מתחילה תמיד בפי הטבעת ומתקדמת קדימה לכיוון הצקום. היא יכולה לערב רק את הרקטום ואז היא נקראת פרוקטיטיס, היא יכולה לערב את המעי השמאלי ואז היא נקראת left-sided colitis, או לערב את כל המעי ולהיקרא pan-colitis. התסמינים הם דומים, הם מתחילים תמיד באיזשהו שלשול דמי, רירי, עם או בלי כאבי בטן, יש תמיד את התחושה של טנזמוס, שמה שאני קורא פול גז בניוטרל, את הרצון של החולה ללכת לשירותים, מרגיש שהוא עוד רגע עושה במכנסיים ויוצא טיפה ריר, טיפה דם, זה מה שאנחנו קוראים טנזמוס. אלה סימנים אופייניים לאולצרטיב קוליטיס. הסימנים הסיסטמיים האחרים, כמו ירידה במשקל, חום, כאבי בטן, הם פחות נפוצים במחלה הזאת. התסמינים האלה הם צריכים לעורר את רופא המשפחה או את החולה לגשת לרופא, לגסטרואנטרולוג, ולעשות את בדיקת המפתח לאבחון שהיא קולונוסקופיה או קולונוסקופיה ארוכה או קצרה, תלוי בצורך ובדחיפות. קולונוסקופיה היא בדיקה שבה מכניסים איזשהו צינור, סיב אופטי גמיש עם מצלמה מפי הטבעת פנימה, ובהם אפשר לראות את כל השינויים ברירית שתיארתי קודם. כמובן שאפשר גם לקחת ביופסיות, מה שעוזר ומקדם בהבחנה. אלה הם התסמינים העיקריים, אבל יכולים להיות גם סיבוכים למחלה הזאת, יכולים להיות סיבוכים מקומיים, כמו דימום ניכר, אם המחלה היא קשה ביותר, יכולה להיות עצירות, ולעיתים אחרי הרבה שנות מחלה יכולה להיות סיבוך של גידול במעי הגס. סיבוך אחר נקרא טוקסיק מגה קולון, זה איזשהו מצב שבו המעי נעשה חסר תגובה, רחב ולא מגיב. זה מצב חירום שמחייב טיפול אשפוז וטיפול מיידי, כי אם הוא לא מגיב הוא יכול להוביל לנקב במעי ולמצב קשה של החולה. אז כל הדברים האלה, אם יש תלונות כאלה, כדאי לגשת לרופא המשפחה או לגסטרואנטרולוג ולהיבדק. הבעיה היא שהאנשים לוקח להם זמן עד שהם מגיעים לדבר הזה. בסקר שעשו אצל חולים, סקר בינלאומי שנקרא אימפקט, מצאו או התלוננו החולים שעד 50% מהם ההבחנה לקחה כמעט שנה עד שהם הובחנו. חבל. כי אם מאבחנים מוקדם, אז מטפלים יותר מהר, מכניסים לרגיעה יותר מהר, ותיאורטית יש גם סיכוי שהמחלה תישאר ברגיעה לתקופה ארוכה.